נחל קישון, הריאה הירוקה של מטרופולין חיפה. לפני זמן לא רב, נחשב הקישון לאחד המקומות המזוהמים בישראל. המפעלים הזרימו לקישון שפחים לאורך השנים, ההשפעה על הנחל וסביבתו הייתה הרסנית ורעילה. רשות נחל הקישון הוקמה ב-1994 כדי לשנות את המציאות. אז איך הפכנו נחל מזוהם לפנינת טבע, נוף ובילוי? אנשי הרשות מפקחים ומנטרים באופן שוטף אחר איכות המים והאזרמות התעשייתיות כדי לשמור על בריאות המטיילים ועל החי והצומח בנחל ובסביבתו. אנשי הרשות פועלים למניעת מפגעי תשתיות ומלווים פרויקטים הסמוכים לנחל, תוך קביעת הנחיות סביבתיות לשמירת ערכי הטבע והנוף. משמרים את בתי הגידול ומשיבים מינים נדירים שנעלמו מאפיק הנחל. פועלים ליישום תוכנית להספקת מים לנחל ולשחרור מי המעיינות אל הטבע. עם השיפור באיכות מי הנחל, החלו בעלי חיים וצמחייה אופיינית לשוב למימיו ולגדותיו. במסגרת הקמת תשתיות תיירותיות קולטות קהל, פיתחנו פארקים רבים ושבילי אופניים לאורך הנחל. שינינו את תדמית הנחל ויצרנו קשר הדוק עם הציבור. הרשות פעלה רבות לשיקום ופיתוח הנחל, אך העבודה לא תאמה. הרשות פועלת להקמת פארק רחב ידיים המאפשר שייט ודייק במימיו, לפיתוח אתר צפרות לאומי ולהקמת מרכז מבקרים לבתי גידול לחים. ולפניכם פארק מורד נחל קישון החדש, ריאה ירוקה של טבע, נופש וספורט ימי בלב מטרופולין חיפה.